שלום צ'מבלולו. שלום זאב. חולדה, את זוכרת זה או צ'מבלולו? איזו שאלה אם אני זוכרת את צ'מבלולו, בטח שאני זוכרת את צ'מבלולו. זאב, אני היינו יחד במלחמה. כן, אני הייתי קצין וצ'מבלולו היה טבח. היינו כמו אחים. בטח כמו אחים, אחד אח קצין ואחד אח טבח. אז מה שלומך צ'מבלולו? תודה, תודה, כמו שהיה, ככה, לא כל כך. רע מאוד, מה? כן, רע מאוד. שלומנו לעומת זה מצוין, חוץ מהדאגה למצב הביטחוני כמובן. זאב מהנדס ואבי קבלן. זאב, אני לפעמים מלצר, לפעמים סנדלר, לפעמים שום דבר. בקיצור, זה לא זה. לא בדיוק זה. אתה לא יודע בערב מה שתאכל בבוקר. כן. אנחנו לעומת זאת יודעים יפה מאוד מה שנאכל בבוקר, בצהריים ובערב. ואם אנחנו לא יודעים מה נאכל, אז לא נאכל. נאכל, נאכל, המקרר מתפקע והמסעדות פתוחות. נכון מאוד. ומה שלום אשתך, צ'מבלולו? ככה, קצת... שבורה. לגמרי. כן, ככה זה, כששבורים, אז שבורים. ומה שלום הילדים? הילדים לא... לא מפותחים. עוד לא. גם לא התפתחו, משום דבר לא מתפתח שום דבר, זה חוק טבע. ומה שלום הבעיות הכלכליות שלך? או, תודה, כל הבעיות ישנן. מה שלום תת התזונה שלכם? מה שלום הדירה החשוכה? מה שלום ההשפעה מסביב לבית? תודה, שלום כולם מצוין. ומה שלומכם אתם? אמרנו לך שזאב מהנדס ואבי קבלן. לנו טוב, ואין מה לדבר. ומה שלומך, אתה צ'מבלולו? מה שלום המריבות שלך? מה שלום המועקה רובצת עליך? תודה. מה שלום האכזבות? מה שלום הפח הנפש? מה שלום הרגשת חוסר האונים שלך? או, תודה, זה כל כך יפה מצדכם שאתם. מה זה כל כך יפה מצדכם? אחים או לא אחים? ואיך אצלכם? כמה פעמים צריך לחזור ולהגיד לך שזאב מהנדס ואבי קבלן, קבלן? סליחה. אולי הייתה לכם לפחות איזו שפעת או משהו? שום דבר. כשלמישהו טוב, אז טוב לא עד הסוף. בלי שום חוכמות. ומה שלום הקנאה שלך בנות שם בלולו? כן, מה שלום הרגשת המועקה שלך? מה שלום הידיעה שאין לך שום סיכוי בחיים? מה שלום רגש הנחיתות שלך ושל הילדים שלך שאתה יודע שבמשך שנים לא תוכלו להשתחרר מזה? מה שלום הידיעה חותכת לך את הלב שגם הילדים שלך יהיו לפעמים סנדלרים ולפעמים מלצרים ולפעמים שום דברים? מה שלום הרגשה המחליה שאנחנו מדברים פנים אל פנים בעוד שאתה למעשה תקוע עמוק בתוך הבוץ ואילו אנחנו באמבטיה? ומה שלום הרצון שלך להתאבד? או, תודה, הרצון להתאבד מרגיש מצוין. אני כבר הולך לקפוץ מהגג. בין קרב אחד לקרב שני אתה קורא לפעמים בעיתון על איש אחד שהלך לטייר הרגיש ברע וצנח קפץ למטה מגג ביתו בין קרב אחד לקרב שני קפץ לא סתם מסיבות אישיות יש עוד איפה שאתה יושב וקורא בעיתון מחפש את מתיך על כוס קפה יש עוד איפה רגעים יפים יש עוד תקווה האל הטוב המוקף טייסים במרום הוא ינחמנו בקצת מתים של יום יום בין קרב אחד לקרב שני
אתה קורא על אדם עייף אשר הורעל בידי אשתו ומת בדרך לבית השימור או איש אחר שחי שלווה הוביל בנים מוחדים אל הגן בין קרב אחד לקרב שני בניו ונכדיו הובילו אותו יש עוד איפה רגעים יפים כשאתה יושב וקורא בעיתון מחפש את מתיך על כוס קפה יש עוד איפה רגעים יפים טייסים במרון הוא ינחמנו בקצת מתים של יום יום וגם אתה אדון נכבד גם אתה בין קרב אחד לקרב שני אתה יכול לקפוץ מן הגג לקפוץ למטה מסיבות אישיות למות ברחוב או אחרי או סתם תאונה או בכלל בלי סיבה בין קרב אחד לקרב שני Yeah.